קדימה עומר טוב עומר טוב עוד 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 עומר עוד תמשיך עומר תמשיך לך קדימה לך קדימה עומר לך קדימה לך קדימה עומר עכשיו תעלה לו לראש תעלה לו לראש עכשיו עכשיו לראש עכשיו עכשיו לראש עומר לך קדימה לך קדימה טוב עומר טוב עומר אין לו כלום אין לו כלום עומר יופי עומר עכשיו יש לך ג'וד יש לך משולש יש לך משולש עומר יש לך טוב עומר טוב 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 עומר יפה מאוד עומר קח את זה אל תשחרר אל תשחרר חזק חזק אל תשחרר שוח חזק עומר שוח יופי עומר יופי יפה מאוד עומר יפה מאוד יפה מאוד דימה תחן תחן עומר תחן טוב וואו גדול גדול איזה נוקאוט וואו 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 יואו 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 אלוף אלוף אתה אלוף גדול כל הכבוד כל הכבוד איזה מלך יאללה יואו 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 תיגש אליו עומר תיגש אליו איזה נוב איזה נוב הוא בנה